עצם לבדך. מה אתה עושה את זה? זה מסוכן. לתת לך את הלב שלי, זה מסוכן. חבר'ה, דביר מסתכל מתחת. קצת תלתום תלכי ותעלמי מכאן. כמו ילד. תרסק מולך, אני יכול. לקחת שעות סיכונים, אני יכול. תת ללב כל פעם מחדש לסבול. בזמן שאת נשענת עד כאפו. אתה הולך בגריש לדעת על מיטה גמול. איי, מספיק את זה. הזדה עם יוסף. מה צריך הזדה עם יוסף?